יש בן אדם שאומר, אם תעשה, תעשה, לא אכפת לי, שזה בן אדם שחושב שזה לא יביא תועלת, אבל הוא לא רוצה להתאמץ. כן, זה לא, אם זה לא טוב ולא רע, אז הוא אומר, תעשה, מה אכפת לי. בפרט שהוא גם צריך להתווכח איתך, לא לעשות, אז הוא אומר, אז למה לי להתווכח? זה לא מביא תועלת, זה לא גורם נזק, שיעשה, למה להתווכח? זאת אומרת, יש שלוש דרכים להסתכל על זה. בן אדם יכול להסתכל על זה בשלוש דרכים. אחד, אתה אומר לו, בוא תעשה ככה, ולך תעבוד. וכן, כן, כן, אני רוצה לעבוד. זה בן אדם שחושב שהעבודה... יותר טובה. יפה, תעשה לו יותר טוב מרע. תמיד תזכור, זה לא בן אדם שחושב שלעבוד זה טוב, זה בן אדם שחושב שלעבוד יותר טוב מרע. שעבורו באותו רגע הוא חושב שהעבודה תביא לו יותר תועלת מנזק. יש בן אדם שאתה אומר לו, לך לעבוד, לא, מה, תפריע לי, לא, לא רוצה לעבוד. זה בן אדם שחושב שהעבודה תעשה לו יותר רע מטוב. ויש בן אדם שאתה אומר לו, לך לעבוד, אומר לך, בסדר, אני אלך לעבוד. כאילו, אתה רוצה לעבוד? לא, אבל אם אתה רוצה, אני אעבוד. למה? כי הוא חושב שזה לא משנה. הוא אומר, עזוב, אני כוח להתווכח איתו, בוא נעבוד בסדר, אוקיי? משהו מעין זה. עוד נגיד, אתה שואל מישהו, תגיד לי, זה יהיה בסדר מבחינתך אם אני אדליק את המסגן? יש אחד שאומר לך, כן, תדליק אותו. זה אומר שהוא חושב שזה יעשה לו יותר טוב מרע. יש אחד שאומר לך, לא, אל תדליק אותו, הוא חושב שזה יעשה לו יותר רע מטוב. ויש בן אדם שאומר לך, לא, לא אכפת לי. זה בן אדם שחושב שזה לא יביא לו תועלת ולא יגרום לו נזק. זאת אומרת, שאם בן אדם חושב שזה לא יביא לו תועלת ולא יגרום לו נזק, אז מה הוא אומר לך, לא אכפת לי, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אם, אז זאת אומרת שאם בן אדם אומר לך, אתה אומר לו, בוא תעשה משהו, והוא אומר לך, לא, זה לא יעזור. אבל, אז למה אתה מתנגד לזה? אבל למה אתה מתנגד? למה? אתה אומר, כי לכאורה, אם זה רק לא יעזור, אבל למה אתה מתנגד? תשובה, כי בעצם יש מאמץ, והמאמץ הוא יותר נזק מתועלת. רגע, הוא שאומר לא אכפת לי, מה, איפה זה עומד? על השווה, על הלא טוב, יש טוב, רע ולא משנה. זה נמצא על הלא משנה. יש, זה טוב, תעשה, יש, זה רע, אל תעשה, יש, לא משנה, לא אכפת לי. תעשה, לא תעשה, לא אכפת לי. עכשיו, יש, זה טוב, פירושו זה יותר טוב מרע, יש, זה רע, זה יותר רע מטוב, ויש, לא משנה, זה, לא, אני לא רואה הבדל. אבל למעשה, הלא משנה גם אנחנו אומרים שזה מסתרף לרע. לא. אם זה לא היה כרוך במאמץ, אז לא משנה, הוא באמת לא משנה. אבל מאחר שהלא משנה כרוך במאמץ, אם אתה אומר למישהו תעשה משהו והוא חושב שזה לא יביא לו תועלת, אז הוא לא יעשה את זה בגלל המאמץ לעשות את זה. זאת אומרת, זה כן משנה. אם מישהו מתנגד למשהו, זה רק בגלל שהוא חושב שזה יותר רע מטוב. לא בגלל שהוא חושב שזה לא יעזור. אם מישהו מתנגד למשהו, זה לא בגלל שהוא חושב שזה לא יעזור, זה בגלל שהוא חושב שזה יותר רע מטוב. מחויב. כי אתה מתנגד לרע, אתה לא מתנגד ללא משנה, ולא משנה להתנגדות. כשזה שווה, אתה לא מתנגד. לא, אני אומר, אבל לא משנה, זה בעצם מה שאתה נותן לכף של הרע. אני מנסה להבין. למה לא משנה? לא נכון, לא משנה נותן לקו של הטוב בכלל. לא משנה, זה לא נכון, זה לא אמין. לא, שנייה, איך אתה מנטרל את החלק של מניעת מאמץ? אז למה הוא לא עושה את זה? הוא לא עושה את זה כי הוא חושב שזה יעשה לו יותר רע מטוב. שנייה, רגע. לא, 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 עוד פעם. הוא לא עושה כי הוא לא חושב שזה יעזור לו. אבל השאלה אם הוא מתנגד לזה, לא רק אם הוא לא עושה. יש אחד תאמר לו, אני יכול להדליק את המסגן, אז הוא אומר לך, לא, אל תדליק אותו. יש אחד שאומר לך, לא אכפת לי, ויש אחד שאומר לך, כן, תדליק אותו, נכון? יש שלושה אנשים שונים, נכון? ההוא שאמר לך, כן, תדליק אותו, חשב שזה יותר טוב ומה? ההוא שאמר לך, אל תדליק אותו, חשב שזה יותר רע מטוב. ההוא שאמר לך, לא משנה, חשב שזה לא אכפת לו. למה? כי זה לא כרוך במאמץ. אבל אם היית אומר לו, תדליק את המסגן, אבל אם תגיד לו, תדליק אתה את המסגן, אז ההוא שיגיד לך, יש אחד אומר לך, כן, אני אדליק, הוא חושב שזה יותר טוב מרע. אז אני אגיד לך, לא, מה פתאום, זה לא רוצה להדליק מזגן, כי הוא חושב יותר רע מטוב. ברור שחושב שזה לא יעזור, אני אגיד לך, בשביל מה? לא רוצה, בשביל מה? מה זה יעזור? מה זה לא יעזור? אז למה הוא לא יעזור? תגיד לו, ואם, אז אוקיי, תגיד לו, רגע, אבל זה יפריע לך? אז אני אגיד לך, לא. נגיד, ההוא שלא משנה. תגיד לו, אז תדליק את המזגן, אני אגיד לך, אבל למה שאני אדליק? זה לא יעזור. אז למה הוא לא מדליק? כי זה לא יעזור, או כי יש משהו שמציק לו? כי הוא צריך להתאמץ. כי אם תגיד לו, רגע, וזה יגרום נזק? לא, זה לא יגרום נזק. אז אם אתה אומר, רגע, אז אם זה לא יגרום נזק ולא יביא תועלת, אז למה שלא תעשה את זה?
אומר לך, כי אני לא עושה דברים סתם. למה אתה לא עושה דברים סתם? כי לעשות דבר כרוך במאמץ, ואם אתה עושה דבר סתם, אתה בעצם עושה יותר נזק מתועלת. עד כאן הבנת? יפה. עכשיו, אם אתה בא לשכנע מישהו לעשות משהו, והוא לא רוצה, קודם כל מחויב שהוא חושב שזה יעשה לו יותר רע מטוב. אוקיי? עכשיו, ממילא, יש שתי דרכים לשכנע בן אדם לעשות משהו. מה הדרכים? זאת אומרת, מה יגרום לו בסוף לעשות את הדבר? שהוא יראה פער בין הטוב לרע, ושהוא יחשוב שהרע הטוב יותר גדול מהרע, נכון? אז אם הוא אומר, אני לא רוצה לעשות משהו, זאת אומרת שמחויב שהוא מתנגד לעשות משהו, זאת אומרת, מחויב שהוא חושב שהרע יותר טוב, יותר גדול מהטוב, נכון? ולכן יש לו דרכים לשכנע אותו לעשות. מה הדרך הראשונה אומרת? תקטין את הרע. מה הדרך השנייה אומרת? תגדיל את הטוב. הבנת? מה הבנת? כאילו ברגע שבן אדם אומר לא רוצה לעשות, לעשות פעם מסוימת, הוא גם לא רוצה, אז הוא חושב שהפעולה הזאת היא יותר רעה משל טובה. כך הוא מבין. אוקיי. עכשיו, אחרת אולי היה מתנגד. אז עכשיו יש שתי דרכים איך לשכנע אותו. או להגדיל את הטוב, או להקטין את הרע. יפה. שתי הדרכים מובילות לאותו נקודה, כי בסופו של דבר מה שאנחנו צריכים זה שהוא יחשוב שזה יותר טוב מרע. יפה, בדיוק, בדיוק. עכשיו, שים לב למשהו מעניין. איך אתה גורם לבן אדם לחשוב שדבר הוא יותר טוב? תשובה, או שאתה מגדיל את כמות היתרונות שהוא חושב שיצא לו מהדבר, או שאתה מגדיל את כמות החסרונות שיקרה אם הוא לא יעשה את הדבר. איך אתה יכול לשכנע מישהו שמשהו מסוים הוא טוב? בוא נלך על הרובריקה של איך אני משכנע אותו שזה יותר טוב, לא איך אני משכנע אותו שזה פחות רע, איך אני משכנע אותו שזה יותר טוב. אוקיי? עכשיו, איך אתה יכול לשכנע מישהו שמה שאתה רוצה שהוא יעשה שזה יותר טוב, או על ידי שאתה מגדיל את היתרונות שיצאו לו אם הוא יעשה, או שאתה בעצם מגדיל את החסרונות שאם הוא לא יעשה. בדיוק. זה קודם כל תתבונן בדבר, תתבונן בזה, תתבונן. לפעמים בן אדם מעדיף לפעול מתוך איזה יתרונות אצלו, לפעמים בן אדם מעדיף לפעול מתוך איזה חסרונות הוא לא רוצה שיצא לו. עכשיו, מה האמת? שזה אותו דבר. בסופו של דבר, בן אדם שאומר, אני עושה בשביל, אני בן אדם אומר, לא, אני עושה לא כי אני רוצה, כי אני, לא כי אני חייב, כי אני רוצה. זה אותו דבר. בתת מודע של הבן אדם מתרחש אותו תהליך. אם אתה אומר לו, תקשיב, אם תעשה את זה, יצא לך ככה וככה, זה בדיוק כמו להגיד לו, אם לא תעשה את זה, לא יצא לך ככה וככה, יצא לך דבר רע, זה בדיוק אותו דבר. בסוף אתה פועל, בסוף אתה עדיין פועל מתוך תחושה, מתוך תחושה שזה יותר טוב מזה. בסופו של דבר אתה עדיין בחוויית צמצום. תראה, יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה לפעול מתוך שמיימים עליי. אז אם אתה תגיד לו, תקשיב, אם לא תעשה את זה יהיה לך רע. אז אתה מגדיל את ההתנגדות שלו. למה? כי הוא חושב שיהיה לו יותר רע מזה שהוא עושה דבר מתוך לחץ מאשר מהרע שאיימת עליו. זאת אומרת, אם מישהו אומר, אני לא רוצה לפעול מתוך תחושה של הכרח, לא רוצה לפעול מתוך תחושה של חייב. אתה תגיד לו, תקשיב, אתה חייב לעשות את זה. אז מה האמת? שהוא מפחד לעשות את זה, כי הוא מפחד להרגיש שהוא עושה משהו שהוא חייב. עכשיו, כי אם הוא יעשה משהו שהוא חייב, זה עושה לו רע. עכשיו, אם אתה תצליח להאם עליו באיום כל כך גדול, שזה יותר גדול מהסבל שהוא חושב שיגרם לו, אם הוא יעשה משהו מתוך תחושת חייו, אז הוא יעשה משהו מתוך תחושת חייו למרות שהוא חייב. רציתי תגיד לו, תקשיב, אם אתה לא עושה את זה, לא אכפת לי שזה לא אומר שאתה לא רוצה להרגיש שאתה מושפל, ושאתה עושה מתוך תחושת חייו, אבל אם אתה לא עושה את זה, שורפים אותך באש. אז יכול סיכוי מאוד גדול להיות שהוא יגיד, טוב, אז אני עושה את זה. זאת אומרת, כי בעצם אמרת לו, אם לא תעשה את זה, לך כל כך רע, שזה יותר גדול מהרע שיקרה לך, ואם תעשה את זה למרות שאתה חייב, לעומת זאת. אם אתה אומר מישהו, תקשיב, אם לא תעשה את זה, יהיה לך רע. הרבה פעמים, בגלל שהצגת את זה בצורה הזאת,
אז הוא לא רוצה לעשות. למה? הוא אומר, אני לא רוצה לעשות דברים מתוך תחושה שיהיה לי רע. למה? כי עצם הפעולה מתוך מקום של אני לא רוצה שיהיה לי רע, זה עצמו עושה לו רע. אוקיי? יפה. ולכן, לבן אדם כזה, אתה צריך לעטוף לו, אתה הבנת את זה? זאת אומרת, אם אתה תעשה רע מאוד גדול, זה בכל מקרה יעבוד. אלא מה שלפעמים אתה עושה, אתה אומר לו, אם לא תעשה יהיה לך רע, אבל עדיין יש משהו מאוד רע שיכול לקרות לו, בכך שהוא יעשה משהו מתוך זה שהוא מפחד שלא יהיה לו רע, ולכן הוא לא עושה את זה. זאת אומרת, בעצם במילים אחרות, הרע שיצרת לו לא מספיק גדול. זאת אומרת, שאם מישהו יבוא ויגיד, לא נכון, אם אני אשכנע בן אדם לעשות דברים כדי שלא יהיה לו רע, זה לא יעבוד. לא נכון. כי אתה לא הצלחת לשכנע אותו שזה מספיק רע. כי בעצם עדיין יש משהו יותר רע מהרע שאיימת עליו, שהוא הרע שייווצר מכך שהוא עושה דברים בגלל שהוא חושב שעשו לו רע. אתה הבנת את זה? אתה הבנת את הנקודה הספציפית הזאת? לא, אני לא יודע שכן. מה הבנת? זאת אומרת, כאילו... זה לא ש... יש כאלה שאומרים, נגיד, כלפי מצב מסוים, עולם מסוים, זה לא יעבוד אם אני אהיים עליו ברע. אז אתה מחדד פה, זה לא נכון. יכול להיות שלא כדאי לך מסיבה כזאת או אחרת, אבל אם באמת תמצא הרע גדול מהרע הנוכחי, אז הוא מחויב שהוא יעשה. בדיוק, מחויב המציאות. זה לא נתון לבחירה, אין לו בחירה חושית. הוא חייב לעשות את מה שהוא חושב שלא עשה לו, בדיוק. יפה, אוקיי. עכשיו. אוקיי, עכשיו, אז מה עושים עם בן אדם כזה? אז הרבה פעמים אומרים, בוא נגיד לו את זה בצורה של טוב. בוא, אם אנחנו נגיד לו, אם לא תעשה יקרה ככה וככה, הוא לא רוצה לעשות. אז בוא נגיד לו, לא, אם אתה תעשה יקרה ככה וככה, בצורה של הדברים הטובים שיצאו לו מזה. עכשיו, לפעמים יש בן אדם שאם תגיד לו את זה בצורה של הדברים הטובים שיצאו לו מזה, הוא גם לא יעשה, כי יגיד, עזוב, לא בא לי לעשות, אני חשק לעשות, אני כוח, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. אז אתה צריך להגיד לו, לא, זה מחויב, כי אם לא תעשה, ילך רע. זה בכיוון הנגדי. אוקיי? אבל, תקשיב עוד דבר, להגיד למישהו, אם תעשה, יצא לך ככה וככה, זה בעצם לאיים עליו, אם לא תעשה, זה לא יצא לך. זה בדיוק אותו דבר, זה רק הכל במוח, איך המוח שמע את זה. אתה תקבל או לא תקבל, אבל זה אותו דבר, להגיד למישהו, אם תעשה, יהיה לך, זה כמו להגיד לו, אם לא תעשה, לא יהיה לך, אם להגיד למישהו, אם לא תעשה, לא יהיה לך, זה כמו להגיד לו, אם תעשה, יהיה לך, זה אותו דבר. תראה נוח, אוקיי? השאלה רק באיזה לבוש זה הגיע, בלבוש של הטוב או בלבוש של הרע שיקרה לך אם לא. ומה המוח רצה באותו רגע לשמוע. עכשיו, זה בעצם לגבי איך לגרום לבן אדם לחשוב שהדבר יותר טוב מרע על ידי שאתה מגדיל את היתרונות שבדבר. או על ידי שאתה בעצם אומר לו מה הטוב שיצא לו מזה, או שאתה בעצם אומר לו מה הרע שיקרה אם הוא לא יעשה את זה. זה לגבי איך להגדיל את הטוב. אוקיי? תזכור במוח. אתה מנסה לשכנע את הבן אדם, יש פה כמה וריאציות. אחד, איך אני מגדיל את היתרונות שיצא. שתיים, איך אני מגדיל את החסרונות שיקרה אם לא. זה אחד. עכשיו, אז, או במילים אחרות, מה מחויב שהוא ירצה? מה מחויב שהוא רוצה? אז תדמיין אותו. מה מחויב שהוא רוצה? יפה, את זה תוסיף ליתרונות. מה מחויב שהוא לא רוצה? את זה תוסיף לחסרונות של מה יקרה אם הוא לא רוצה, אם הוא לא יעשה. מה אני חושב שהוא בטוח רוצה? משהו? יפה. את זה אני צריך לחבר לו ליתרונות. שאם הוא יעשה זה יקרה. מה אני חושב שבטוח שהוא לא רוצה? יפה. את זה לחבר לחסרונות של מה יקרה אם לא תעשה. זה מה שאתה בטוח לא רוצה, זה יקרה אם אתה לא תעשה מה שאני אומר לך. אוקיי, זה לגבי איך לשכנע אותו שזה יותר טוב. אתה הבנת את הנקודה הזאת? מה מחויב שהוא רוצה להתחבר למה שזה יקרה? מה מחויב שהוא לא רוצה להתחבר למה יקרה אם הוא לא יעשה? הבנת? תסביר. כאילו לקחת את המחויבים שהוא רוצה שיהיו, או לקחת המחויבים שהוא לא רוצה שיהיו, אז לחסרונות אני מחבר את המחויבים השליליים ואת התאונות, את המחויבים החיוביים. בדיוק, בדיוק. לעבוד מסודר, לא לעשות אקראי. לעבוד מסודר, יפה. עכשיו... עכשיו, מה נשאר לנו עוד אופציה בנוסף? אמרנו, אחד זה להגדיל את היתרונות, שתיים להקטין את החסרונות. אז אתה בעצם צריך לבדוק מה החיסרון שהוא חושב שיש בדבר, למה הוא חושב שזה יעשה לו רע, להקטין את כמות הרע, ואז אם תקטין את כמות הרע, במילה הטוב יגדל. אתה הבנת? דרך אחד להגדיל את הטוב, דרך שנייה להקטין את הרע. בשתי הדרכים אתה מגיע לאותו מקום שאתה חושב שזה יותר טוב מרע. אבל...
ולא יותר רע מטוב, כדי שלא תתנגד, או שזה לא, לא משנה, ואז אתה לא תפעל בגלל המאמץ. עכשיו, אז דרך אחת אמרנו, תגדיל את היתרונות, דרך שנייה, תקטין את החסרונות. זאת אומרת, שאתה בעצם צריך לזהות למה הוא לא רוצה את זה. איזה דברים רעים, איזה חסרונות הוא חושב שיקרו לו אם הוא יעשה את הדבר. איזה חסרונות. ואז החסרונות האלה צריך או להפוך אותם ללא משנה, או להפוך אותם ליתרונות. המהות של הדבר, המהות של הדבר היא שברגע שמישהו לא רוצה לעשות משהו, אתה צריך לשאול לך למה הוא לא רוצה לעשות את זה, ואז לא רק לנסות לשכנע אותו כמה טוב יצא לו או כמה רע לא יצא לו, תקשיב, דמיין את הבן אדם עכשיו, לא רק לשכנע אותו כמה טוב יצא לו אם הוא יעשה או כמה רע יקרה לו אם הוא לא יעשה, זה לא מספיק, יש פה עוד משהו, גם צריך להחליש את הרע שהוא חושב שיקרה לו אם הוא כן יעשה. ואיך מחלישים את הרע? או על ידי שאתה אומר לו זה לא יקרה, או על ידי שאתה אומר לו זה לא משנה אם זה יקרה. אתה צריך להחליש, להתמקד, לא רק ב... מצד האמת זה לא משנה במה תתמקד, בסופו של דבר אתה צריך לגרום לו לחשוב שזה יותר טוב מרע, אוקיי? אבל אני בא להגיד שיש פה כמה נקודות להגיע לזה, או על ידי שאתה מגדיל את היתרונות של מה יקרה אם תעשה, או על ידי שאתה מגדיל את החסרונות של מה יקרה אם לא תעשה. ובנוסף לכל זה אתה גם כן צריך להקטין את החסרונות בעיניו של מה שהוא חושב שיקרה אם הוא כן יעשה. אתה הבנת? כן. יפה, ולכן אתה חייב לזהות מה הסיבה שהוא לא רוצה לעשות, ולא רק להתמקד במה יצא לו מזה או מה יקרה אם הוא לא יעשה, אלא לבדוק למה הוא לא רוצה לעשות, כי הוא מפחד לחשוב ש, כי ככה וככה, איך אני יכול לגרום לו לא לפחד לחשוב ש, או בכמה דרכים, או איך עושים את זה, או על ידי שבודקים מה הבעיה שלו ומסבירים לו שזה לא משנה גם אם זה יקרה, או על ידי שמסבירים לו זה לא יקרה. לדוגמה, אומרים לו תקשיב, זה שככה וככה, מה אתה מפחד? שאם תעשה ככה וככה אז ככה וככה? אבל זה שתעשה ככה וככה זה לא אומר שיקרה ככה וככה, יקרה בכלל הפוך, או זה לא יקרה, או זה לא משנה אם זה יקרה. שימו, יש פה כמה דברים שונים. נגיד, אתה אומר לו, למה אתה לא רוצה? אתה לא רוצה? אין בעיה. תסביר לי למה אתה לא רוצה. אוקיי, אחרי שאתה הבנת למה הוא לא רוצה, אתה אומר לו, מה אתה חושב? שאם תעשה ככה וככה זה אומר שככה וככה? לא. אז או שאתה אומר לו, לא, זה לא אומר שככה וככה, או שאתה אומר לו, לא, זה עוד אומר ההפך בכלל, או שזה האופטימלי, או שאתה אומר לו, זה לא משנה שזה אומר ככה וככה. ומה זה משנה בכלל? רגע, אומר, אני לא רוצה כי ככה וככה, הוא אומר חיסרון מסוים. אתה צריך לנטרל את החיסרון. קודם כל, המהות של מה שאני אומר לך היא, אל תתמקד רק באיך להגדיל את היתרונות או את החסרונות שיקרו אם לא, תתמקד גם בלהקטין את החסרונות שהבן אדם חושב שיקרו אם הוא יעשה. זה קודם כל השורש. עכשיו, איך מקטינים חסרונות? או על ידי שאומרים לו, נכון שזה יקרה, אבל זה לא משנה. או נכון שזה יקרה, אבל זה יביא לך הרבה יותר תועלת, או נכון שזה יקרה, אבל זה עצמו אומר עליך גם דברים טובים. זה לא אומר עליך רק דברים רעים, זה אומר עליך גם דברים טובים. זה עצמו, החיסרון עצמו, הוא עצמו, כשעצמו, הוא אומר כאן יש לו גם יתרונות, לא רק חסרונות. או שזה לא יקרה בכלל. נגיד שאתה רוצה להביא מישהו לטיפול. אתה רוצה לקרוא למישהו ללכת לטיפול. אישי, נפשי וכולי. ואז הוא אומר לא, אבל אם אני אלך לטיפול אישי, אני תכף אתן דוגמה. נגיד, אני אלך לטיפול אישי, יאללה, הסטיגמה שאני משוגע. עכשיו, אז מה אתה יכול לעשות? אחד, תקשיב, אבל אם תלך לטיפול אישי, זה יעשה לך הרבה טוב בחיים. מה בעצם עשית? הגדלת את היתרונות. אתה יודע, אבל אם לא תלך לטיפול אישי, החיים שלך יהיו מאוד קשים. מה עשית? הגדלת את החסרונות. ואז במילים אחרות אמרת לו, אם כן תלך, הם יהיו מאוד טובים, אוקיי? אבל דבר נוסף, אתה אומר לו, מה אתה חושב? אתה אומר לו, מה אתה חושב? אתה חושב שאם תלך לטיפול, זה יגיד שאתה משוגע? קודם כל אתה תישאר משוגע גם אחרי הטיפול, ואתה משוגע גם בלי הטיפול. סתם, שתראה, מה אתה אומר? אתה אומר, תראה, קודם כל, יש עכשיו כמה תשובות אפשריות. תשובה אחת, נכון שזה יגיד שאתה משוגע, אבל זה גם יגיד שאתה אמיץ.
אבל זה גם להגיד שאתה לא מפחד מהאמת, זה יגיד עליך גם דברים טובים. שתיים, נכון שזה יגיד שזה משוגע, אבל זה לא משנה, כולנו משוגעים. כולם משוגעים, כולנו גם משוגעים, כולנו גם קצת משוגעים, לפעמים בן אדם גם משוגע, נניח, אוקיי? או זה לא יגיד עליך שאתה משוגע. עוד פעם, או שאתה אומר, נכון שזה יגיד שזה משוגע, אבל יש לזה גם יתרונות כי זה יגיד עליך גם דברים טובים. זה יגיד שאתה בן אדם אחראי, זה יגיד שאתה אמיץ, זה יגיד שאתה לא מפחד, זה אומר שאתה בן אדם בוגר, דברים כאלה. או זה לא אומר עליך כלום, אתה עושה את זה רק בגלל שאתה צריך. או, אז מה אם זה יגיד עליך? מה אכפת לך מה שזה אומר? מה אכפת לך? אז יגידו ככה וככה, מה אכפת לך? אז אתה בעצם לא אומר לו שזה אומר יותר טוב, אתה לא אומר לו שזה לא אומר את זה, אתה אומר, מה אכפת לך שזה אומר את זה? והדבר העוד יותר מתוחכם, למה אתה חושב שזה יגיד שזה משוגע? אדרבה, זה יגיד שאתה חכם בכלל. שזה כאילו, ניטרלת את היתרון לגמרי, ועוד אמרת לו מחויב שזה יביא לך יתרון. ניטרלת את החיסרון, ואמרת מחויב שזה יביא לך יתרון. מה אתה מבין? עכשיו, שים לב, מה המהות של מה שאני מסביר לך? זה שיש פה בן אדם מולך. ואתה רוצה לשכנע אותו. ואתה יודע איך המוח שלו עובד. איך המוח שלו עובד, שהוא יעשה את הדבר אם הוא יחשוב שיעשה לו יותר טוב מרע. ואז אתה יודע איך לדעת. אם אני רוצה ללכת, עליך יעשה לו יותר טוב. יש שתי אפשרויות. או לקחת מה הוא הכי רוצה לחבר את זה לדבר, או מה הוא הכי לא רוצה לחבר להפך של הדבר. אם אתה לא תעשה, זה יקרה. ואם לגבי, וגם במקביל, להקטין את ההתנגדויות ללמה הוא רוצה לעשות את זה. ואז או שאתה אומר לו שזה לא יקרה, או שאתה אומר לו לא משנה שזה יקרה, או שאתה אומר לו לא יקרו גם דברים טובים, או שאתה אומר לו לא יקרו רק דברים טובים. כאילו, בבסיס חושב שיקרו דברים רעים. כן. אז או שאתה אומר לו שזה לא יקרה הרע שאתה חושב. בן אדם חושב, הוא לא רוצה לקנות את המוצר. למה? הוא אומר, זה מוצר יקר. בוא נגיד שזה יקר. בסדר? הוא אומר, לא שזה יקר. בוא נניח שהוא לא זה יקר. אז מה הוא מתכוון? זה יעשה לי יותר רמי טוב, כי אני צריך לעבוד קשה להשיג את הכסף לקנות את זה, ולא שווה לי התועלת ממש שאני אקנה את זה מהכסף שצריך לעבוד כדי להרוויח את זה. נניח. בסדר? עכשיו. זו שאתה, או שאתה מגדיל את היתרונות של המוצר, או שאתה בעצם אומר לו, אבל אם לא תקנה את המוצר, יקרה לך ככה וככה וככה וככה. ואז אתה בעצם סוג של מאיים עליו, שכאילו זה נקרא, במקום להגיד לו מה יצא לו טוב, להגיד לו מה יקרה לו, אם הוא לא יקנה. אם לא תקנה את המוצר, יכול להיות שככה וככה, אתה רוצה? אתה לא מפחד מזה? בסדר. ואז בעצם הוא אומר, כבר עדיף לי לא לסבול, בשביל לא לסבול את הרע הזה, אני מוכן לסבול את הרע שלי. אני מוכן לסלם את הרע של המחיר, כדי לא לשלם את הרע שיקרה לי אם ככה וככה. או שאתה אומר לו, מה הבעיה? מה אתה חושב? שאם תקנה את זה יהיה לך רע? למה אתה חושב שיהיה לך רע? נגיד כי זה עולה הרבה כסף, נניח. יש פה כמה דרכים. אחד, להגיד לו, נכון שזה עולה הרבה כסף, אבל, עכשיו, נגיד שמישהו אומר, זה עולה הרבה כסף, אז מה אם זה עולה הרבה כסף? כי הוא לא רוצה להתאמץ עבור הכסף. כלומר, אם זה עולה הרבה כסף, בעצם זה יגרום לו עכשיו להצטרך להתאמץ להשיג כסף נוסף בשביל דברים אחרים ממה שזה לא יהיה, אוקיי? עכשיו, דרך אחת להגיד לו, זה לא עולה הרבה כסף. נגיד, לדוגמה, לתת לו הנחה, או להסביר לו שזה לא עולה הרבה כסף ביחס לדברים אחרים, או לתת לו את זה בחינם, בעיקרון, אבל אתה לא יכול לתת לו את זה בחינם. תראה, באופטימלי זה להגיד לו, לא רק שזה לא עולה לך כסף, אנחנו עוד משלמים לך כסף, זה עוד יגרום לך להרוויח כסף. זה האופטימלי. לא רק שזה לא עולה לך, זה עוד יגרום לך להרוויח. מה מקור ההתנגדות שלו שזה יקר? תסביר לו שזה יגרום לו להרוויח כסף. זה האופטימלי, ברמת ההתנגדות ספציפית, כי אם המחויב שלו הוא לא רוצה לבזבז, אז המחויב הנגדי שלו אז הוא רוצה להרוויח. יפה, זה אופטימלי, לא רק שזה לא יגרום לך להפסיד כסף, זה יגרום לך להרוויח כסף. יפה. בהנחה שההתנגדות שלו היא, נגיד, כספי. עכשיו, דבר נוסף, אתה יכול להגיד לו, נכון שזה עולה כסף, אז מה? מה זה משנה? אז תתאמץ עוד קצת. אז תעבוד עוד קצת, נכון, זה עולה, אבל תתאמץ עוד קצת. אז תעבוד עוד כמה שעות, מה קרה? דבר נוסף, אתה אומר לו, נכון שזה עולה כסף, אבל יש לזה גם, אבל זה לא רק יגדיל לך את המעמד, זה גם יקטין אותו בצורה כזו או אחרת, אבל זה גם יגרום לך להרוויח, אומנם זה גם יוציא גם להרוויח. זה כאילו עולה על שווה? כן,
כן, על הקטע שיש בזה גם יתרונות. או שתגיד שזה רק יתרונות, או שתגיד שזה גם יתרונות, או שתגיד שזה לא משנה, או שתגיד עוד דבר שהחיסרון שאתה חושב שקיים הוא לא נכון. זאת אומרת, אין קשר. כאילו, למה אתה חושב שזה בכלל יגרום לך להפסיד כסף? זה כאילו להסביר לו שזה לא מחויב. החיסרון שאתה חושב שיקרה הוא לא מחויב. ככה, זה קודם כל או להגיד לו זה לא מחויב, או להגיד לו מחויב הפוך, או להגיד לו שזה פחות מחויב, או להגיד לו שזה לא משנה. משהו כן. אנחנו הבנו את זה? קודם, לא קודם אפשר? תסביר, צוען, מבין. אבל אני חושב, נכון, זה בכל זה תלוי גם איזה אימון נותן בשכל המסוים שאתה משדר. איזה אימון הוא נותן או איזה אימון אתה גורם לו לתת? אבל תעשי את המניפולציה. לא, אם היית אומר זה הכל תלוי באמון שיש לו ב... נכון. מה? אם היית אומר זה הכל תלוי באמון שיש לו במה שאמרת לו. זה אמת. אתה לא אמרת זה תלוי באמון שיש לו, אתה אמרת זה באמון שהוא נותן. אמרת אחריות עליו, אמרתי לא, אחריות עליך, האמון שאתה גורם לו לקבל. אם היית אומר זה הכל תלוי באמון שיש לו במה שאמרת. אמת. אתה לא אמרת, אתה אמרת, באמון שהוא נותן בי, כאילו זה תלוי בו, מה אתה רוצה ממני, אבל זה תלוי אם הוא לא נותן אמון. אמרתי לך, לא, זה תלוי בך, זה תלוי באמון שאתה תגרום לו לתת. אז אתה אמרתי לי, אבל מה זה משנה? בסוף לא, אני התכוונתי לאותו דבר, אז אם התכוונת לאותו דבר, אז היית אומר, זה תלוי באמון שיהיה לו במה שאני אגיד לו. אתה מבין את ההבדל? יש, זה תלוי באמון שיהיה לו, יש, זה תלוי באמון שהוא ייתן, יש, זה תלוי באמון שאני אגרום לו לתת. אתה ניסית להתחמק, אתה אמרת זה תלוי במשהו, בעצם ניסית להגיד, אני לא יכול כי הוא לא משתף פעולה. אמרתי לך, לא, זה כי אתה לא עושה את זה מספיק טוב. האימון זה גם תלוי בך. למה? כי אתה לא מספיק עוד מה אומר לו, זה בצורה אמינה. סיפור בסכל של הדבר, שאתה אמרת לי, זה תלוי באמון שהוא נותן. המילה נותן, יש בה מהות וצורה. המהות שלה זה אם יש לו או אין לו אמון. הלבוש שלה זה אם הוא נתן את האמון או לא. אתה מבין? עכשיו אתה הלבשת פה שני דברים. אתה לא אמרת רק אם יש לו או אין לו אמון. אתה הוספת פה עוד אינפורמציה. אתה אמרת יש לו או אין לו אמון, אבל הוא נתן את האמון. אולי אתה נתת את האמון. מה ההפך שלו? אולי אתה נתת את האמון. אולי אתה גרמת לו לתת את האמון. כן, בסדר. שנייה, בכל מקרה. שנייה, בכל מקרה יש מרכיב, את המרכיב של האימון, נכון? חוץ מהדברים לכמות שהם, יש גם את המרכיב של האימון. בין כך ובין כך, נכון או לא? אוקיי. עכשיו, אני אגיד לך מה אני מבין, תגיד לי מה שאתה חושב. מה זה נקרא אמון? אמון זה עד כמה הוא חושב שהטענות מחויבות. זה נקרא אמון. מה זה אמון? נכון. תשובה עד כמה הוא חושב שהטענות מחויבות. נכון. זה הכל. נכון. עד כמה הוא חושב שמחויבות להתנגיד באותו רגע, נכון? עכשיו, באותו מצב שהוא נמצא בו. עכשיו, מה שרציתי להגיד, אני חושב שיש הבדל אם דבר מסוים זה טווח רחוק או טווח קרוב. זאת אומרת, עניין מסוים, מה שאני רואה... מה שלא תגיד זה היבט נוסף.